הנסיעה לידים קרובים ורחוקים הפכה לשגרה אצלנו הישראלים, אבל עדיין ישנן מדינות רבות שצריך להתחסן לפני הנסיעה. מהן ההכנות ואילו חיסונים צריך? נשמע מדוקטור אבי יצחקי, מומחה לרפואה פנימית ומחלות זיהומיות, ומנהל מרפאת מטיילים בראשון לציון. שלום לך. שלום. אם אני היום מחליט לנסוע לאירופה הקלאסית, איטליה, רומא, ברלין, אני צריך גם להתחסן? ברוב המקרים אין צורך להתחסן, אם כי במספר מקומות ביערות באירופה נמצאות קרציות שמעבירות וירוס שנקרא טיקבורן אנצפלייטיס, ויש היגיון בלהתחסן כנגדו, אלא שבארץ החיסון הזה לא קיים. אוקיי. באיזה מקומות? רק שאנשים ידעו שהם צריכים לזה? יערות כמו ביער השחור, באזורים באוסטריה, בפולין. והכוונה בעיקר אם הולכים וחונים שם בקמפינג? כשאתה נכנס ליער, הקרצייה יכולה לטייל עליך. להקוץ ולצערנו לפעמים גם לחלות. אוקיי, אז איזה באמת, איזה מדינות חשוב להתחסן לפני שאנחנו יוצאים? ובואו ניקח את המדינות ואולי נדבר על הדברים השכיחים בהם. במיוחד מדובר על ארצות של עולם שלישי, שבהם גם תנאי תברואה שונים משלנו, וגם יש סיכונים בריאותיים שלא קיימים באזורים שלנו. בואו נתחיל קודם כל מה המחלות הכי נפוצות. ראוי קודם לציין שלמרות שבדעתנו מיד עולות מחלות זיהומיות, הרי עיקר הפגיעות במטיילים דווקא נגרמות מתאונות דרכים רגילות ומתאונות אחרות. ונגד זה אין מה לעשות אלא להשתמש בשכל הישר. אי אפשר להתחסן. אי אפשר להתחסן אלא להשתמש בשכל הישר. למשל, לא לנהוג על כלי, על אופנועים וקטנועים אם אין לך רישיון, כי הביטוח בארץ עלול לא לשלם נזקים, או לא לנהוג תחת השפעת סמים ועל כל דברים שהם ברורים לכל בר דעת. אם אנחנו עוזבים את זה, אנחנו עוברים אחר כך למחלות שהן שכיחות מבחינה זיהומית. המחלה השכיחה ביותר היא שלשול המטיילים. כן. וכאן אין לנו חיסונים, יש לנו רק אפשרות לתת הדרכה למטיילים מה כדאי לעשות. הדבר הראשון, להימנע משתיית מי ברז, לא לצחצח שיניים ממים מברזים, ולא להכניס קוביות קרח למשקאות שבדרך כלל את הקרח עושים ממי ברז. אנשים בהודו למשל לוקחים מים מהברז, זה במקרה הטוב, או מהמעיין במקרה הרע, מקפיאים אותו וזה הקרח. וזה הקרח. אתה לוקח מים סטרילים, מים סגורים מבקבוק סגור, ושם את הקרח הזה עם כל החיידקים בתוך. עדיף לא לעשות את זה. מותר להתרחץ במי ברז בלי שום בעיה, בתנאי שהם לא חודרים למערכת העיכול שלנו. את המזון רצוי שנאכל כשהוא עבר חימום. במזון חם אין חיידקים לעומת מזון קר שיכול להכין חיידקים, ויש ירקות ופירות שאותם אי אפשר תמיד לחמם, אז אותם יש גם לשטוף וגם לקלף. כלומר, פרי שאנחנו לא יכולים לשטוף אותו ולאכול אותו, לקלף אותו. גם לשטוף וגם לקלף, רצוי. עכשיו, רק לחדד את הנקודה, לצחצח שיניים עם מים מינרליים, מינרליים מבקבוק, סגור וחתום. אנחנו לא יודעים אם תשתיות מי השתייה ומי הביוב שלהם מופרדות היטב, וכשיש ספק, אין ספק. פשוט משתמש רק במים מינרליים. ישנם אזורים, ראוי לציין, שמגיעים למשל לטיפוס באנפורנה בנפאל, ששם מחיר המים המינרליים הולך ומאמיר ככל שהגובה עולה כמובן. ואז כדאי לקחת כדורי כלור או כדורי יוד, או להרתיח את המים, כדי שנוכל לשתות מים בצורה בטיחותית. בכל זאת, יש מצבים שגם אם נשתדל מאוד, אנחנו עדיין נלקה במחלה הזו של שלשול המטיילים. כן. במרפאות אנחנו מציידים את המטיילים בכדורים מתאימים של אנטיביוטיקה, שבמידה והם חלו, הם משתמשים במשך 3 ימים באנטיביוטיקה הזו ומקווים. ובנוסף לכך שיקחו גם כמובן פרמין וסדיסטל, שלא יהיה להם בחילות ושלא ישלשלו עד כמה שאפשר, או שיותר טוב יום אחד להוציא את כל הג'יפה החוצה. אני כן. בהיגיון שלי אומר שעדיף לא לקחת תרופות שעוצרות את השלשול, אלא לתת לטבע לזרום ולקחת אנטיביוטיקה במקרה כזה ל3 ימים. עכשיו, חיסונים שצריכים לקחת מבעוד מועד מהארץ, איזה חיסונים הכי מומלצים אם נוסעים למזרח? אוקיי. אז אם אנחנו נוסעים למזרח, צריך לזכור דבר ראשון את צהבת A. לאותם אלו שנולדו לפני 1998, זו השנה שבה התחילו לחסן בארץ כנגד המחלה. צהבת A, יחד עם טיפוס הבטן לרוב הארצות. Yeah. החיסון הזה מגיע במרפאות המטיילים בחיסון אחד משולב, צהבת A פלוס טיפוס הבטן. Okay. לכאלו שנוסעים נסיעות ארוכות והרפתקנים, רצוי גם לקבל צהבת B, שזו מחלה שגם כן תוקפת הכבד כמו צהבת A, אבל עוברת בדרכים אחרות, בדומה לאיידס על ידי מגע מיני, מגע מיני או זריקות, קירות, או טיפולי שיניים וכו'.
אחר כך, למטיילים שנוסעים לתקופות ארוכות במיוחד, ממליצים על חיסון שנקרא חיסון כנגד קדחת המוח היפנית. זו כן. מחלה שמועברת באמצעות עקיצת יתוש במזרח. היא מחלה נדירה, יש לציין, ורוב המקרים גם עוברים די בקלות מבלי לסבול, אבל במקרים נדירים היא יכולה לגרום לדלק את המוח, לאנצפליטיס, ולכן למי שנוסע לנסיעות ארוכות, מומלץ לקבל את החיסון. המגבלה פה היא עלות מאוד גבוהה של החיסון הזה. מה לגבי מלאריה? לפני מלאריה יש לנו עוד כמה חיסונים. אם נוסעים לארצות שבהם יש שרידים של פוליו, כמו למשל הודו ונפאל, ואני מקווה שלא נזכה כן. לכבוד המפוקפק להשתייך אליהם בעתיד, כן. אז מומלץ לקבל חיסון מומת בזריקה אחת במהלך כל החיים הבוגרים של פוליו. אוקיי. גם מי שנוסע למשל לאפריקה מתחת לסהרה, לרוב אוקיי. המדינות כדאי לקבל את החיסון הזה. זה בעיקרון לגבי המזרח. לגבי מלאריה, יש ארצות שיש בהן פחות מלאריה ויש ארצות שיש בהן יותר. והזנים של המלאריה בשנים האחרונות הולכים ונעשים כמו החיידקים עמידים יותר ויותר לטיפולים. איזה מדינות יותר המלאריה יותר שכיחה בהן? למשל קמבודיה, לאוס, בורמה, וצריך לזכור כן. גם שהיתושה שעוקצת לא נמצאת בגבהים שמעלה 2000 מטר. מי שנוסע למשל להימאליה, מי שנוסע לטיבט או לנפאל, לא זקוק בכלל אפילו להגנה בפני יתושים. כן. אבל צריך לזכור שמלבד המלאריה, שהיא מחלה קשה, שיכולה להסתיים רע מאוד, יש לנו כמה מחלות שהן יותר נפוצות אפילו, למשל קדחת הדנגה. כן, דנגה פיבר. דנגה פיבר, נמצאת ברוב ארצות המזרח, ובאפריקה, ובמרכז אמריקה, וכנגדה אין לנו לא טיפול, אין לנו חיסונים, כך שהדרך היחידה להתגונן בפני כל המחלות האלה, מחלות עם שמות אזוטריים ביותר, כמו צ'יקונגוניה, וגם קדחת המוח היפנית, אמרנו, אז הדרך הטובה ביותר להתגונן היא מניעת עקיצת יתושים. איך אפשר לקבל את החיסונים? איפה אפשר לקבל אינפורמציה על החיסונים האלה? איפה בארץ אפשר? למי צריכים לפנות לפני שנוסעים לחוץ לארץ? בארץ קיימות המון מרפאות מטיילים. חלקן שייכות למשרד הבריאות ונמצאות בלשכות הבריאות האזוריות. חלקן נמצאות בבתי החולים השונים. חלקן הן פרטיות ונמצאות גם כן במרכז ובמקומות אחרים. אין כל קושי למצוא מרפאת מטיילים. הקושי הגדול עכשיו בקיץ הוא למצוא תור פנוי כדי להגיע, כיוון שיש ברנד גדול של מטיילים שנוסעים להמון מקומות, במיוחד לתאילנד, ועכשיו כן. יש תיירות גם לטנזניה ולקניה, ילדים שנוסעים לבר מצוות, נוסעים לאזורים מאוד אקזוטיים, קשה מאוד למצוא תור. כמה זמן לפני הנסיעה צריך להתחיל להתחסן? הרי חיסון לא מתחיל להשפיע מיד. נכון, כשאנחנו מזריקים את הזריקה, הגוף מתחיל להגיב אחרי שבועיים בערך. רצוי להתחסן חודש, חודש וחצי לפני, גם כיוון שחלק מהחיסונים הם חיסונים שצריכים להינתן בכמה מנות. כן. אחת, למשל, אם אני שולח מישהו שהולך לעבוד עם קופים, או הולך לאזור מוכה כלבת, הודו וכולי. אני רוצה לתת לו חיסוני כלבת, אז אני צריך אחד, בזמן אפס, כעבור שבוע וכעבור חודש. צהבת בי צריך לתת אחד וכעבור חודש. לכמה זמן החיסונים האלה טובים? חיסון לכלבת למשל, סתם זרקתי. חיסון כלבת זה בדילמה, עד עכשיו היה נהוג שאחת לכמה שנים נותנים בוסטר דחף. כרגע מקובל שאם אתה לא וטרינר וממש מתעסק עם בעלי חיים, קיבלת שלוש זריקות, זה מספיק. והחיסונים האחרים לצהבת A, לצהבת B? סריה של שני חיסונים לכל החיים, צהבת B, שלושה חיסונים לכל החיים, טיפוס הבטן תקף רק לשלוש שנים. לחיסונים יש תופעות לוואי, שאלה שכולם שואלים וכולם מפחדים שואלים. לקבל... ברוב המקרים, התופעות לוואי הן מאוד מאוד מינוריות ומקומיות, ונובעות מכאב קל בזרוע, באזור ההזרקה, קצת אדמומית, לפעמים יש הרגשה קלה לא נוחה, חום נמוך, החיסונים היוצאים מהכלל בהיבט הזה הם החיסונים שאינם מומתים אלא חיסונים חי מוחלש. למשל, קדחת צהובה, דרום אמריקה ואפריקה, שאי אפשר לתת חיסון כזה לאנשים שמערכת החיסון שלהם מוחלשת. וכאן אנחנו צריכים לשים לב, וגם כן תופעות הלוואי הן יותר שכיחות ועלולות להיות גם יותר קשות. תודה רבה. תודה לדוקטור אבי יצחקי ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום.